המחאה החברתית מאיימת לחזור ממש בקרוב, אבל עוד הרבה לפני דפני ליף, אנשי הטלוויזיה החברתית תיעדו עוולות חברתיות ודיווחו עליהן. האם טלוויזיה באינטרנט יכולה להשפיע? ומי עומד מאחורי הקבוצה? איתי ורד עם הסיפור. לכאורה, בניין מגורים רגיל בדרום תל אביב. כשפותחים את הדלת, מגלים משרד, שגם זה שגרתי, אבל לפתע, העובדים מתחילים להזיז את השולחנות והמחשבים לפנות מקום. הארונית הופכת להיות... הארונית, עליה היא הטלפרומפטר. ועוד רגע תהפוך הדירה לאולפן טלוויזיה. כולם כאן עושים הכל. הצלם הוא גם המקליט, המגישה גם מאפרת, כך חוסכים בהוצאות, אבל מדובר גם בסוג של אמירה. אנחנו מנסים לעשות את הכי טוב והכי גם באיזשהו אופן גם עממי, שתהיה איזושהי תקשורת שאפשר דרכה גם להתחבר, ולא רק להשאיר איזה מקום מאוד מאוד מרוחק. זהו, אפשר להתחיל. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. זכותם של כל אישה ואיש להיות הורים, האמנם. היום חברתי זה אופנתי. בעקבות המחאה כולם חברתיים, אבל הטלוויזיה החברתית מתגאה שהיא קיימת כבר יותר משש שנים. המטרה שלהם לשמש אלטרנטיבה לטלוויזיה הממוסדת המוכרת. אנחנו הולכים למקומות שבהן התקשורת המרכזית לא מגיעה אליהם. אם רוצים דרמה, תלכו לקולנוע, אני מתה על קולנוע. אבל אם אתם רוצים משהו שבאמת קורה ובאמת חזק ובאמת הלך ושינה, זה משהו שמחלחל לאט לאט, ובגלל זה, זה הכוח שלנו. אלימות כלפי הערבים, האם המשטרה באמת חוקרת? זה אותו יומיים הילד שם, ולא בא, לא שוטרים ולא כלום, לקחת פרטים על הילד. חברתי זה הכל, זה המשמעות. אנחנו לוקחים את המילה חברתי, ובעצם מפרקים אותו מהתפיסה החברתית, שחברתי זה סוגיות בריאות וחינוך ורווחה. חברתי זה כל מה שמשפיע על החברה בישראל. מדובר בגוף כמעט מחתרתי. קצת יותר מ-4,000 לייקים בפייסבוק, כמעט 1,000 כניסות לאתר ביום, ושידורים בערוץ 98 בכבלים ובלוויין, ולמרות זאת הם משוכנעים, אנחנו משפיעים. ההשפעה שלנו היא לא רק בכמות הצופים, אלא באופן שאנחנו משפיעים על מאבק. ברגע שאנחנו הולכים להם במאבק מסוים, מתעדים אותו והוא מקבל נראות, הפעילים אחר כך מפיצים את זה הלאה. הוא שם תפס אותי. פה גם נתן לי מכות, פה, ונתן לי בראש שלי ברסל. כשאנחנו הולכים לנער שקיבל מכות והמשטרה לא חקרה את זה, ואנחנו נכנסים לתמונה ואנחנו בעצם פונים למשטרה, המשטרה פתאום אומרת לא, אנחנו עכשיו כן נפתח בחקירה. הדס, מותר לשאול מה המשכורות שלך בתור מגישת חדשות? אני מתנדבת כאן. יש מתנדבים, אבל כמה מהם עובדים בשכר, ויש גם עלויות הפקה וציוד. המימון מגיע מעבודות וידאו שהם עושים לארגונים חברתיים ומתרומות. במיוחד מקרנות שמזהות עם השמאל, כמו הקרן החדשה לישראל והקרן לשלום במזרח התיכון. מה שחשוב זה שאנחנו עושים את מה שאנחנו רוצים לעשות. וכשלא היה לנו כסף, עשינו את הכל בהתנדבות. וכשיש לנו כסף, אז אנחנו עושים את זה גם בצורה יותר מקצועית. זאת אומרת, אם יש קרנות או אין קרנות, הטלוויזיה החברתית תתקיים. בקרוב הם מתכוונים לגדול. להוסיף עוד כתבים, צלמים ועורכים, לא רק משום שהמחאה אמורה לחזור בקיץ, אלא בעיקר כי הם באמת מאמינים שהכל חברתי. מאות אלפי אנשים. ומהמציאות החברתית למציאות הווירטואלית.